אומרים שלום לאלוף במילואים עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, INSS. שלום לך, אני אזכיר כמובן ראש אגף המודיעין בצה"ל לשעבר, איש חיל האוויר. שלום, תודה שאתה מצטרף אלינו. שלום יעקב. מה ישראל צריכה לעשות נוכח מה שקורה לא כל כך רחוק מפה מעבר לגבול בסוריה? תראה, ישראל צריכה להציב קווים אדומים מאוד ברורים לשימוש בנשק כימי. יש לנו הזדמנות להציג גם עמדה מוסרית נכונה וגם עמדה אסטרטגית נכונה. כיוון שמה שקורה בסוריה לאור ההתערבות הרוסית והאיראנית והחיזבאלאית זה שאסד הגיע לעמדה של עליונות. העמדה הזאת של העליונות של אסד איננה טובה אסטרטגית לישראל. מחזקת ומקרבת את האויבים הגרועים ביותר שלנו, איראן וחיזבאללה, לגבולנו ברמת הגולן. ואנחנו צריכים לעשות כל מה שאפשר שהציר הזה יוחלש. עכשיו, הציר הזה עשה שגיאה, הוא השתמש אתמול בנשק כימי. כן. ונשק כימי הוא איננו לגיטימי בכל העולם. ואנחנו יכולים היום לרתום את העולם וגם לעשות צעדים בעצמנו שאסד ישלם מחיר כבד על השימוש בנשק כימי. אתה מדבר על צעדים צבאיים? אנחנו צריכים לקרוא להביא את אסד. לא בהכרח, אם כי אני לא מוציא אותה מכלל אפשרות. אנחנו קודם כל צריכים לקרוא לזה שאסד יובא למשפט כפושע מלחמה בהאג. ישראל ידעה בעבר לעשות צעדים כאשר מישהו חצה את הקווים האדומים שלה בלי שזה הוביל למלחמה. על פי העיתונות הזרה ב-2007 מול כור גרעיני סורי, ראש הממשלה הודה לפני שבועיים שישראל תוקפת בסוריה שיירות נשק שהולכות לחיזבאללה. יש פה נושא עקרוני מוסרי שאנחנו חייבים ויכולים לעשות פעולות שלא נתכנן אותם בכלי התקשורת, אבל צה"ל כבר הוכיח שהוא יודע לעשות אותם, כדי שאסד יבין ששימוש בנשק כימי הוא קו אדום שלא עוברים אותו. גם מבחינת ישראל. אבל תראה, אתה נכנס לשם, אתה בסוף מוצא שם את רוסיה של פוטין. אתה יודע כמה הדברים מסובכים שם בסוריה עכשיו. זה יכול להתלקח למשהו הרבה מעבר לישראל אסד. תראה, בכל פעולה יש סיכונים. אני חושב שהתיאום שלנו, האווירי עם רוסיה, הוא תיאום שעובד היטב. הרוסים טסים ותוקפים באזורים שקרובים לרמת הגולן, וכפי שמפורסם בעיתונות הבינלאומית, ואמרתי שגם ראש הממשלה לקח על זה אחריות באירוע האחרון, כששוגר S-5 כנגד מטוסינו, ויורט גם ה-S-5 הזה על ידי טיל חץ. כן. אנחנו יודעים גם לפעול בסוריה בלי שזה פוגע ברוסים ובלי שהרוסים פועלים נגדנו. השימוש בנשק כימי להערכתי נעשה ללא אישור של הרוסים, וגם הרוסים היו להערכתי לא מצטערים אם מישהו היה מסביר לאסד שזה לא בכללי המשחק. תראה, מר ידלין, בסוף בסוף, אחרי שהעשן התפזר, ואולי גם גם איזה עצבים התפזר, אנחנו בסוף נשאר עם אסד עדיין? אני מאלה שחושבים, וזה לא קרה לי אתמול, כמו שכמה אנשים שהגיבו לדבריי חושבים, אני כבר 5 שנים טוען שאסד איננו טוב לישראל. אסד פתח את סוריה לאיראני, פתח את סוריה לחיזבאללה, חימש את חיזבאללה בנשק שאבא שלו לא חלם לתת לחיזבאללה. והישארותו של אסד איננה טובה לישראל. מי שלא יחליף את אסד לא יהיה בברית עם איראן וחיזבאללה, ולא יהיה את אותו איום שיש לנו היום מהצפון. הרמז הובן. אני מודה לך מאוד, עמוס ידלין, אלוף במילואים. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה, יעקב.